למה אטמו את קורת הגג של אנשים נכים, של אחים פרקש בכפר גדעון? למה? הכל נרכש לפני כ-50 שנה על ידי אב המשפחה, יוסף פרקש, זכר צדיק וקדוש לברכה, פרטיזן למען עם ישראל. למה אטמו את קורת הגג של בניו הנכים 100%? הזעקה של אחים פרקש בוקעת את כל הרקיעים, והעבריינים ישלמו.